לא נכון להכין כזתות של קרקרים למי שמוכרח לאכול מחמת שהוא חולה. והאחרונים אומרים, בשם חז"ל, שכשם שאדם מקבל שכר על זה שהוא מתענה, הוא מקבל שכר על זה שהוא אוכל שחייב לאכול. רק מה הוא? כשאדם צריך לאכול, כדאי שבדרך כלל הוא מסוגל לבוא ולאכול לשיעורים, שיכין שיעורים. ולכתחילה יחלק את זה לתשע דקות, כל תשע דקות אם הוא יכול, אחר כך כל 7.5 דקות, אחר כך כל 6.5 דקות, אחר כך אם הוא לא יכול, אז כל 4.5 דקות. אם זה פחות מ-4 דקות, זה אכילה רגילה.